כל הציבור. ברשות הרב המקומי שמעון דורון, ידידי וחברי, נקשרנו בעבותות אהבה. כן. כבר לפני תקופה. ברשות ראש עיריית הוד השרון, חי אדיב, מצ'אן אחר. מצ'אן אחר. רבותיי, שלא תתבלבלו, כן, להציג את עצמי, אני נולדתי בלוב ועלינו בשנת 67, אז לובי חקני, כן, לפניכם, נמצא. נולדתי בטריפולי, פלחרה, ועלינו בסיעתא דשמיא, הגענו לדורה בנתניה, ומדורה בנתניה, בורא עולם סיבב את הסיבות שיהיה הרב של מושב דלתון. כן, חמסייה או מסלטייה, כן. והכל עיבוביה, הכל עיבוביה. אז ברשותכם, חברים יקרים, ידידים, ברשות אחייני היקר, רפאל חיון, שאותו הייתי צריך להזכיר ראשון, הוא המחיה את האווירה, הוא המחיה בכל מקום ומקום. אני אומר לכם, ישנה איזו אווירה מסוימת של חזרה לשרשים בצורה מדהימה, בצורה מדהימה. בכל מקום שאנחנו הולכים, אנחנו רואים את הציבור שלנו מבקשים עוד, מבקשים עוד, מבקשים עוד. בכל מדיה אתה תראה ברשתות החברתיות, אתה תראה שם, אנחנו רוצים עוד, תנו לנו עוד. צמאים, ממש יש צמאון גדול. חשבנו לרגע שהציבור או הנוער הם הולכים ומתרחקים מן המסורת, מן היסודות. אנחנו רואים הפוך, הם חוזרים בחזרה לשורשים. כולם מחפשים את בית אבא, מחפשים את המקור. למה? כיוון שהם רואים, ניגש אליי אדם בעל תשובה לא מהעידה שלנו, הוא אומר לי, כבוד הרב, אני רוצה להנחיל מסורת לילדים שלי. והוא מדיגניה בית, כן, קיבוץ. הוא רוצה להנחיל, ואני לא ידעתי, אמרת לו, אל תיטוש תורת אמך. אמר לי, אם לא תיטוש תורת אמך, אני חוזר לקיבוץ, מנחבש, כן. אז אמרתי לו, טוב, אתה יודע מה, בוא אני אנחיל לך, והוא אשכנזי, אני אנחיל לך את מורשת בית אבי, ואתה תנחיל אותה על הילדים שלך, כן. לא הייתה לו ברירה, מסכן, כן, קיבל אותה. אבל רבותיי, אני אמרתי זה כהלצה, לא הייתה לו ברירה, מסכן. אבל שנדע, לא לחינם אמרתי צ'אן אחר, צ'אן אחר. אין כמו המסורת שלנו, מסורת שורשית, מסורת של יהדות לוב. זה, אתם יודעים מה, מצחיק, כן? אבל ראיתי פירוש אומר, לא תיטוש תורת אמך, וכי לאמא יש תורה אחרת? זה המטבח הלובי. לא תיטוש תורת אמך. זה המטבח הטריפוליטאי. היה גם מטבח לובי אמיתי. ואין. היה אתם שעכשיו שבויה, אנשי המושב, פתחו לך שולחן, אירוח כיד המלך. כל הכבוד למושב אלישמע. כל הכבוד למושב אלישמע. לא תיטוש תורת אמך. שבוע הבא ויעזבא. אה? ויעזבא שבוע הבא. תמיד ברוך הבא, תמיד ברוך הבא. אל תעצבן אותי. תשאר פה, שבוע הבא. אז רבותיי, זה לא הלצה, לא תיטוש תורת אמך, זה המטבח, כיוון שיש לנו לכל חג, לכל אירוע את המאכל שלו. גם אם אדם רחוק מתורה ויהדות, הוא מרגיש את אותו מאכל בחג השבועות, את הר סיני, דמזין, הר סיני, ויש שם את שני לוחות הברית, ואחר כך ילחסו בדין, כן,
אוכלים בידיים, תן לאצבעות ללכת במקומך. והבסיסה, אפילו אם אדם נמצא אי שם רחוק מתורה, רחוק מיהדות, רחוק מארץ ישראל, ברגע שמונח לפניו המאכל הוא יודע, זה מסמן לו את החג, זה מקשר אותו, קושר אותו. לא לחינם אמרתי לא תיטוש תורת אמך, זה המטבח. חובה עליכן הנשים להעביר הלאה את המסורת לבנות, לנכדות. היום רוצים הכל מוכן, הולכים לצרכנייה, הכל מוכן. ואני רואה ברשתות החברתיות, כן, איפה מוכרים זה ואיפה מוכרים זה. מה זה איפה מוכרים? תכינו בבית, תכינו בבית. כן, קחו את המקל של הבזין ותעשו ותתרחו. כן, השבוע נכנסתי לזוהר באיזה בית, אני שומע קול של אישה אומרת שלום, אני מחפש, הוא אין שלום. כן, הם איפה מגיע? אני רואה אותה עם המרזה. כן, מה מרזה למטה? חיפשתי בגובה העיניים שלי, אבל ראיתי שצריך להתקופה. כן, ושם היא, וזה, זה, זה המסורת. זה המסורת. להנחיל אותה. ומה שעושה רפאל והפייטנים, יצחק בן דוד, כן, מה שהם עושים. שלום נעים. ואם נתחיל להזכיר, לא נסיים. אז תרשי לי רק בזה. אני אומר לכם, רבותיי, צריכים להמשיך את הדברים הללו. בן דוד, צריכים להמשיך הלאה ביתר שאת וביתר עוז. שלא יהיה אחד, שלא ידע, או יחזור יותר נכון, למקורות שלנו. לפני כשנתיים, שמעון דורון התוודה למושב דלתון, דרך הלהקה שלי, הלהקת פרחי דלתון. היום אני, יש לי שיעור איתם קבוע, לשמוע אותם, לא להאמין שבדור הזה אפשר להקים קהילה של ילדים שהם הממשיכים את המסורת. בעזרת השם, כל שנה, בראש השנה וביום הכיפורים, הם המקהלה שלי. אני אומר קטע, 15 תלמידים, הם ממשיכים. למה שלא יהיה בכל קהילה דבר כזה? לא רק אנחנו, כבר איך שיבין כבר, מה לעשות? כן. בסביבה זהו קבי. אבל אנחנו צריכים הלאה להמשיך, לא להתפתות לאגו שלנו, שאנחנו, מה שהיה פעם לא יחזור. איך אמר אחד, לא אומר את השם שלו, אמר הוא נולד על הבמה והוא ימות על הבמה, הוא מת על הבמה. כן, הוא מת, שטרתי משמע, הוא מת עליה. כן, וגם מאץ'. אבל רבותיי, אם נרחיל את זה לדור ההמשך, שנדע, אני קורא ברשתות החברתיות וגם באיזה עלון מסוים, לא אומר שמות, כן, חלילה, אבל שם כל הזמן מתלוננים עלה של ברניה, חדאו לסלה, עלה של ברניה. אם אנחנו אין לנו דור המשך, מה אכפת לך מברניה? אף אחד לא ייכנס. זה העניין שלנו. אז בואו נחלק את התפקידים. אנחנו הגברים עם המסורת, בית הכנסת, תורה, תפילה, סליחות וכו' וכו'. הנשים, התפקיד שלכם להמשיך הלאה את המסורת של המטבח הלובי, האותנטי. כן. אם צריך לשים שמה את אותו מרקחת, לא מוסיפים ולא מחסירים ממנה. זוהי המסורת. תודה לכם על ההקשבה. יום נפלא, יום אדיר. בורא עולם בשמיים רואה את ההכנות שלנו. אומר הקדוש ברוך הוא, בניי, באתם בשבילי, אני אבוא בשבילכם. והוא נמצא איתנו כאן. ובעזרת השם יכתוב את כל עם ישראל לשנה טובה ומבורכת, לחיים טובים ומושרים, בריאות איתנה, נאורה מעלייה, סוב השמחות, שנזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון. ונסיים, אקבל דייר, זיידין ומושנחסין, כל שנה בעזרת השם, עכשיו קצת בעברית, כן, כל שנה יותר טוב מהשנה הקודמת. כל החי לכולם, חזקו ואמצו.
נקרא כפיים, הכפיים והשמח. אלו עלילה, אלו עלילה.